Toyota roboti. איך לעשות אם אתה רוצה להשאיר אותו על ההילוך? נגיד, אמברייק לא עובד או איזה סיבה אחרת. אז מה צריך לעשות? אתה נוסע, עוצר, עוצר. כן. ומשאיר על אי. וסוגר את הסוויץ'. והאוטו... בהילוך ראשון. זהו. הוא בהילוך. בוא נראה. כן. ועכשיו, הלכתי, חזרתי, מה לעשות? פותח סוויץ', לוחץ על הברייקס, עושה ניוטרל, ומדליק מנוע. כן. ואפשר באחר. הלכתי, חזרתי, הנה הוא בהילוך. חזרתי, עכשיו אני לוחץ לחוק ועושה ניוטרל. ועוד פעם. סוויץ', ברקס, מדליק מנוע. זהו, זה הכל.